בתאריך 14 למאי שנת 2024 התפרסמה באתר ynet כתבה העוסקת באלפי צעירים יהודים שעולים לארץ מדי שנה כדי לתרום ולשרת בצה"ל. למרות האתגרים, במיוחד בעקבות האירועים לאחר 7 באוקטובר, הם מתגייסים בהמוניהם. ההחלטה להתגייס היא בהחלט מורכבת. בכתבה מדווח על גרגורי איסקוב שחזר מדרום אפריקה לאחר שיפור במצבו של אבא שלו. גרגורי מצוטט: לא רציתי להיות רק אנגלי בתל אביב, ומדגיש את רצונו לחיות את החיים בישראל. המרכז לחיילים בודדים, לזכרו של מיכאל לוין, מעניק תמיכה רגשית, משאבים חיוניים ותחושת קהילתיות. בנוסף, הם דואגים שהחיילים לעולם לא ירגישו לבד. הנחישות של צעירים אלו לשרת בצה"ל היא מעוררת השראה. הרצון שלהם להתגייס מדגישה לנו מחויבות עמוקה לישראל ולקהילה היהודית. תמיכה בארגונים האלה חשובה להצלחתם של החיילים ומדגישה את הכוח של הקהילה. המחויבות של החיילים הצעירים רואה להערצה ומזכירה לנו את חשיבות הקהילה והעזרה ההדדית בזמנים קשים. העובדה שהם יכולים פשוט לוותר על הכל בחיים שלהם ולהקדיש כמה שנים למולדתם היא מדהימה. תגיבו לנו בתגובות כי נשמח לשמוע את דעתכם בנושא.